שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים היום לפתור עוד כמה תרגילים בנושא של מערכת משוואות לינארית. הפעם, תרגילי הוכח או הפרך. תרגילים תיאורטיים בלבד. בואו נתחיל. הוכיחו או הפריכו את הטענות הבאות. סעיף ראשון, תהי A מטריצה ממשית מסדר n על n, נסמן ב-B את המטריצה המתקבלת מ-A על ידי החלפת השורה הראשונה והשנייה זו בזו. לוקחים את המטריצה A, מחליפים בין השורות, מקבלים את B, שורה ראשונה ושורה שנייה. בואו נראה מה שואלים אותנו. אזי, למערכת המשוואות A ועוד BX שווה 0, יש אינסוף פתרונות. זה מה שאנחנו צריכים לקבוע. האם הטענה היא נכונה או לא נכונה. אם היא נכונה, אנחנו רוצים להוכיח אותה באופן כללי לכל מטריצה A, B שמקיימת את התנאים הנתונים, ואם הטענה היא לא נכונה, אנחנו רוצים להביא דוגמה נגדית. בשאלות מהסוג הזה מאוד חשוב להיות ערניים לשני דברים מרכזיים. הדבר הראשון, מה הסדר של המטריצה? הסדר יכול להיות או נתון עם מספרים, או מטריצה ריבועית כמו אצלנו, n על n, או מטריצה מסדר כלשהו, m על n. m על n אנחנו לא יודעים שום דבר, n על n אנחנו יודעים ריבועית, ואם נתון מספרים, אז מה שנתון נתון. דבר נוסף שחשוב לשים לב אליו, זה נושא השדה. האם המטריצה היא ממשית או לא ממשית? האם היא מרוכבת או לא מרוכבת? אלה דברים שצריכים לעניין אותנו כשאנחנו פותרים שאלות מהסוג הזה. במקרה שלנו יש מטריצה ממשית וריבועית. לא תמיד זה משמעותי, אבל הרבה פעמים כן. אז בואו נראה האם הטענה נכונה או לא נכונה. אז אנחנו נסמן את המטריצה A ועוד B ב-C. המטריצה החדשה הזו שמדברים עליה ושואלים האם יש תמיד אינסוף פתרונות, אנחנו מסמנים אותה ב-C. מה אנחנו יודעים להגיד על המטריצה C? במטריצה C שתי השורות הראשונות יהיו זהות. למה? כי אני עושה שורה ראשונה ועוד שנייה, ומה תהיה השורה השנייה של C? שורה שנייה ועוד ראשונה. בגלל שבמספרים A ועוד B שווה ל-B ועוד A, תחשבו רגע, אם A זה המספר במקום מסוים בשורה הראשונה ו-B המקום המתאים לו בשורה השנייה, זה יהיה לי בשורה הראשונה של C. מה יהיה בשורה השנייה של C? B ועוד A, כי אני מחברת קודם את השנייה ואז את הראשונה. אז יוצא ששתי השורות הראשונות של C הן אותו הדבר. מה המשמעות של זה? הדרגה של C קטנה או שווה מ-n-1. למה? בוודאות תתאפס שורה בדירוג, הרי שתי השורות הראשונות הן זהות. אם תעשו R2 פחות R1, תתאפס השורה. ולכן בדירוג של C מתאפסת לפחות שורה אחת. אז הדרגה של C קטנה ממספר הנעלמים, קטנה ממש מ-n, או קטנה שווה מ-n-1, ולכן אם מספר הנעלמים, אם הדרגה קטנה ממספר הנעלמים, יש בהכרח אינסוף פתרונות. מסקנה כמובן שהטענה נכונה. נחמד. בואו נראה מה סעיף ב' שואל אותנו. יש לי A ו-B, שתי מטריצות, ממשיות וריבועיות. נתון של המערכת AX שווה 0, יש פתרון יחיד. אז למערכת BA כפול X שווה 0, יש פתרון יחיד גם כן. שימו לב, יש לי נתון על A, המטריצה C שהיה לי בסעיף א', A ועוד B, עכשיו היא B כפול A. לא A כפול B, B כפול A. טוב, בואו נראה האם בהכרח ל-BA X שווה 0 יש פתרון יחיד. אז הטענה הפעם לא נכונה. למה? אם נתון של-AX שווה 0 יש פתרון יחיד, מה אני לומדת? אני לומדת שהדרגה של A שווה למספר הנעלמים, הדרגה שווה ל-N, אבל המטריצה היא ריבועית. ריבועית, N על N, בואו נבחר למשל את A להיות המטריצה I, מטריצה ריבועית מדרגה N. B, נוכל לבחור מה שאנחנו רוצים. שימו לב, אין לי נתון על B, פרט לזה שהיא מטריצה ריבועית. מותר לי לבחור אותה איך שאני רוצה. אני פשוט אבחר אותה להיות עם דרגה קטנה ממש מ-n, כדי שלא יהיה שם פתרון יחיד. אני מנסה לסתור את העובדה שיש פתרון יחיד. לכן אני מחפשת דרגה קטנה מ-n, כדי שאני אבטיח לעצמי שבסוף יהיה יותר מפתרון אחד.
עכשיו, הנה דוגמה למטריצה B כזו. לא לשכוח שכשהטענה היא לא נכונה, אנחנו צריכים להביא דוגמה נגדית. אני לא בחרתי N ספציפי כאן, יש לי N על N, לא משנה איזה. אני בסך הכל בוחרת 1 בפינה העליונה למעלה, וכל השאר אפסים. 2 על 2, 3 על 3, 4 על 4. מותר היה לי גם לבחור N ספציפי. אני מביאה דוגמה נגדית, יכולתי לבחור את N, להיות 2, להיות 3, להיות 100, או להשאיר N כללי. במקרה הזה הדוגמה כל כך פשוטה, שזה לא כל כך רלוונטי. למה בחרתי אבל את A להיות I? כי תראו מה אני מקבלת עכשיו. BA, בגלל ש-A שווה ל-I, B כפול A פשוט שווה ל-B. אז המטריצה A בכלל לא משחקת תפקיד, רק המטריצה B משחקת. אבל אני יודעת שהדרגה של B קטנה ממש מ-N, ולכן יש לי אינסוף פתרונות. BAX זה כמו BX, משווים ל-0, הדרגה קטנה ממש מהסדר, ולכן יש לי אינסוף פתרונות ולא פתרון יחיד. לכן הטענה לא נכונה. סעיף ג' הפעם יש לי מטריצה אחת ריבועית, ממשית, N על N. אני יודעת שלמערכת AX שווה 0 יש פתרון יחיד. בדיוק כמו קודם, זוכרים מה המשמעות? הדרגה של A היא N, כמספר הנעלמים, כי יש פתרון יחיד. אז למערכת A בריבוע X שווה 0 יש פתרון יחיד. מעניין, יש לי נתון על A, שואלים אותי על A בריבוע, אני מכפילה מטריצות, זו מטריצה אחרת. מה קורה איתה? האם גם אז יהיה לי פתרון יחיד? זו השאלה. ובכן חבר'ה, הטענה נכונה. בואו נראה את ההוכחה שלה. אני מניחה בשלילה שלמערכת A בריבוע X שווה 0 יש אינסוף פתרונות. שימו לב, שואלים פתרון יחיד. אני רוצה להניח בשלילה שזה לא פתרון יחיד. מה נשאר לי? כשאין פתרון יחיד אפשר אינסוף פתרונות או סתירה. אבל למערכת הומוגנית סתירה אי אפשר לקבל. לכן האופציה היחידה להגיד לא פתרון יחיד, האופציה היחידה שנשארה לי זה אינסוף פתרונות. לכן, מה המצב כרגע? ל-AX שווה 0 יש פתרון יחיד, ל-A בריבוע X שווה 0 יש אינסוף פתרונות. בואו נראה לאן זה מוביל אותנו. אם יש אינסוף פתרונות, אז יש פתרון לא טריוויאלי. אינסוף פתרונות פירושו, אחד הפתרונות זה פתרון טריוויאלי, האפס, וכל שאר אינסוף הפתרונות הם לא טריוויאליים, הם שונים מאפס. בואו ניקח אחד כזה, נסמן אותו ב-V. מה אני יודעת? הוא פתרון, לכן מה הוא מקיים? אני אציב אותו כאן, אני אקבל 0. כלומר, A בריבוע כפול V, שזה אומר A כפול A כפול V שווה ל-0. למה שמתי פה סוגריים? כי בואו את AV נסמן ב-U. U שווה ל-AV, רק לחלק הזה. עכשיו, עבור U יש לי שתי אופציות. או שהוא 0, או שהוא לא 0. בואו נראה מה ההשלכות של זה. נניח ש-U שווה ל-0. מה זה אומר? סוחרים מזה U. U זה AV. אז AV, כלומר U שווה ל-0. רגע, אבל V הוא פתרון לא טריוויאלי, נכון? אז מה יצא לי? ש-V פתרון לא טריוויאלי של AX שווה 0. תציבו את V במקום X, תקבלו 0. זאת אומרת של-AX שווה 0 יש פתרון לא טריוויאלי. רגע, זה סותר לי את הנתון. זוכרים, הנתון הוא של-AX שווה 0, רק פתרון טריוויאלי. טוב, אז אין ברירה. U חייב להיות שונה מ-0. בואו נראה מה ההשלכות של זה. אם U שונה מ-0, שוב אני חוזרת חזרה לנתון, A בריבוע V שווה ל-0, מזה התחלנו, כי V הוא פתרון לא טריוויאלי של A בריבוע X שווה 0. שוב נכתוב את A בריבוע כ-A כפול A, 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 V, הנה A, V זה U, בואו נציב את U, נקבל ש-AU שווה ל-0. רגע, U שונה מ-0, AU שווה ל-0, שוב מצאנו פתרון לא טריוויאלי למערכת AX שווה ל-0. כלומר, במקרה ו-U הוא 0, אז V הוא הפתרון הלא טריוויאלי. במקרה ש-U שונה מ-0, U הוא הפתרון הלא טריוויאלי. כך או כך, אם ל-A בריבוע X שווה 0 יש פתרון לא טריוויאלי, אוטומטית זה אומר שגם ל-AX שווה 0 יש פתרון לא טריוויאלי. או שזה U עצמו, או שזה, כלומר, ה-V עצמו, או שזה A כפול ה-V. אחד מהם. סתרנו את הנתון, ולכן אין ברירה.
לא יכול להיות מצב של a בריבוע x שווה 0, יש פתרון לא טריוויאלי. מסקנה, חייב להיות רק פתרון יחיד. אם אין אינסוף פתרונות, יש פתרון יחיד. זהו, ולכן הטענה באמת נכונה. אנחנו עוברים לסעיף הבא. ד'. יש לי מטריצה M על N, ממשית M על N, כלומר, סדר המטריצה הפעם לא ידוע. אני יודעת שלמערכת האי-הומוגנית AX שווה ל-B אין פתרון. שימו לב, מטריצה מסדר M על N, לאו דווקא ריבועית, M על N, סדר כלשהו, אין לי מושג מה הסדר שלה. מערכת אי-הומוגנית אומר ש-B שונה מ-0, אמנם זה לא כתוב פה, אבל כשאמרו לי אי-הומוגנית, אומרים לי ש-B שונה מ-0. מה עוד אני יודעת? אין פתרון. בואו נראה מה שואלים אותי. אז למערכת AX שווה ל-0 יש אינסוף פתרונות. מעניין. ובכן, הטענה לא נכונה. שימו לב למה לרגע אפשר לחשוב שהטענה היא נכונה. אם אומרים לי של-AX שווה ל-B אין פתרון, זה אוטומטית מחייב ש-RA עם B יהיה יותר גדול מ-RA. מתי דבר כזה אפשרי? רק שמתאפסת שורה בדירוג של A. ספרתי? לא ספרתי. ב-A יש לי אפסים שאני לא סופרת, ב-AB יש לי משהו שונה מ-0, כלומר התווסף לי משהו שונה מ-0 והדרגה גדלה. אבל חייב קודם כל שתתאפס שורה ב-A. ולכן אם מתאפסת שורה ב-A, זה עושה רושם שלמערכת יהיה אינסוף פתרונות, התאפסה לי שורה. אבל כשמתאפסת שורה, זה לא מבטיח ש-RA יהיה קטן מ-N לקבלת אינסוף פתרונות. מתאפסת שורה לא מבטיח RA קטן מ-N. למה? שימו לב, המטריצה M על N. אין לנו מושג כמה שורות היו מלכתחילה. אז אנחנו לא יודעים באמת מה קורה. והנה אני אביא לכם דוגמה, כי אחרת אני כולי דיבורים, בלי דוגמה מספרית, לא יודעת, אני לא משתכנעת. אז הנה דוגמה מספרית. בואו ניקח את המערכת הזו. כשאנחנו מביאים דוגמה נגדית במערכת משוואות כאמור, מספיק להביא מערכת אחרי הדירוג. היה לנו מערכת, ה-X שווה ל-B, דירגנו והנה מה יצא. 1, 0, 0, 1, שורת אפסים. 0, 0, 1, ברור שלמערכת הזו אין פתרון. אבל מה יקרה אם ניקח את המערכת ההומוגנית המתאימה? במערכת ההומוגנית המתאימה, כאן יש לי עמודת אפסים. כל מהלך הדירוג יישאר פה עמודת אפסים. לכן זה נשאר 0. החלק של A מגיע לאותו מקום, כי אנחנו עושים את אותו דירוג, רק במקום עם ה-B שהיה פה במקור, אנחנו עושים את זה עם 0. אז מה מקבלים? X שווה 0, Y שווה 0. יש לי מטריצה מדרגה 2 כמספר הנעלמים, ולכן יש לי פתרון יחיד. אם כך, למערכת האי-הומוגנית אין פתרון, למערכת ההומוגנית המתאימה יש פתרון יחיד. ומה אמרו? אין סוף פתרונות. נו טוב, זה לא נכון. יש פה שאלה מעניינת. מה קורה אם המטריצה A היא ריבועית? שימו לב, לו היה נתון כאן N על N, אם ל-AX שווה ל-B אין פתרון, ברור שחייבת להתאפס שורה. אחרת, איך נגיע למצב של סתירה? אז אם מתאפסת שורה, הפעם כן מבטיח לנו ש-RA קטן מ-N, כי אם המטריצה היא ריבועית, לדוגמה N על N, מתאפסת שורה, הדרגה תהיה קטנה ממספר הנעלמים. התחלנו עם N שורות, התאפסה שורה, סיימנו עם פחות מ-N שורות שונות מ-0. מובטח לנו ש-RA קטן מ-N, מובטח לנו אינסוף פתרונות. לכן היו זהירים. חייבים לבדוק מה סדר המטריצה, שלא נניח באופן אוטומטי שהמטריצה היא ריבועית, אם זה לא נתון. טוב, עברנו לסעיף הבא, היי. שוב, יש לי מטריצה מסדר M על N, אני לא יודעת מה סדר המטריצה. אם הדרגה קטנה מ-M, אז בהכרח קיים B שונה מ-0, כך שלמערכת AX שווה ל-B, אין פתרון. שימו לב, טענה ה' אומרת, אם אני יודעת מראש שמתאפסת שורה, התחלתי עם M שורות, סיימתי עם פחות מ-M שורות. אם אני יודעת בוודאות שמתאפסת שורה, מה הטענה אומרת?
תמיד נוכל למצוא B שונה מ-0, כך שתהיה לי מערכת אי הומוגנית בלי פתרון. תמיד. אפשר להביא דוגמה לקיום? שימו לב, אני טוענת, אם הטענה תהיה נכונה, שקיים B. טוב, קחי מטריצה, מסדר לא משנה מה, M על N, דרגה קטנה מ-M, למשל תביא מטריצה 3 על 3 מדרגה 2, או 3 על 7 מדרגה 2, ותראי שאת יכולה למצוא B. לא, כי אני לא יודעת מי היא המטריצה, ולכן אני לא יכולה להוכיח קיום על ידי דוגמה. אני צריכה להראות, לא משנה איזה מטריצה תיתנו לי, אם מובטח לי שמתאפסת שורה, אני תמיד אוכל לבנות את B שעבורו לא יהיה פתרון. ולכן דוגמה רק תראה שבמקרה הזה יש קיום, אולי במקרה אחר ה-B הזה לא קיים, לכן דוגמה לא מראה קיום. צריך לבנות את ה-B, לא משנה מי הוא A, ככה תבנו B. ככה מוכיחים קיום במקרה הזה. טוב, אז נתון כי RA קטן מ-M, לכן כאשר נדרג את A תתאפס שורה. זה כבר הסברנו. אני אנצל את העובדה הזו בשביל לבנות את הוקטור B שעבורו לא יהיה פתרון. אז בואו ניקח את A ונדרג אותה, נקבל את C, ומה אני יודעת על C? בוודאות השורה האחרונה היא 0. אם הדרגה קטנה מ-M, אני לא יודעת כמה שורות יתאפסו, אבל לפחות אחת מתאפסת, מטריצה מדורגת שורות האפסים למטה, אין מנוס. השורה האחרונה של C חייבת להיות שורת אפסים. עכשיו בואו נבחר וקטור עמודה D בצורה הבאה. M מינוס 1 אפסים והאיבר האחרון הוא 1. כלומר, הכל 0, אבל האיבר האחרון הוא 1. אז איך תיראה השורה האחרונה של המטריצה C ו-D? במטריצת המקדמים המורחבת CD, השורה האחרונה תיראה ככה. ב-C יש לנו שורת אפסים, אני בחרתי ב-D הכל 0 והאיבר האחרון יהיה 1. לכן ב-CD, מטריצת מקדמים מורחבת של מערכת משוואות, השורה האחרונה היא הכל אפסים ו-1. במצב הזה, מה אני יודעת להגיד? שלמערכת CX שווה D אין פתרון. למה? כי כשלוקחים את C היא כבר מדורגת ו-D כבר מדורג, אני בונה מטריצת מקדמים מורחבת, זה מה שיוצא לי. עם השורה הזאת. לכן בוודאות RCD גדול מ-RC. לכן למערכת אין פתרון. עכשיו תראו מה אני עושה. לא לשכוח. כל מה שעשיתי פה הוא נחמד ויפה, אבל דיברו איתי על המטריצה A ועל וקטור עמודה B. אבל עכשיו אני יודעת דבר מאוד חשוב. המטריצה A והמטריצה C שקולות שורה. זוכרים מי זו C. לקחתי את A, דירגתי, המטריצה A אחרי דירוג, אותה סימנו ב-C. לכן A ו-C, המטריצות A ו-C שקולות שורה. מה זה אומר? שעכשיו אני יכולה, אם הגעתי מ-A ל-C, אני יכולה להגיע מ-C ל-A. נפלא. אנחנו ניקח את מטריצת המקדמים CD, נבצע לא רק על C, אלא על CD, את הפעולות האלמנטריות שמביאות את C ל-A. ואז מה נקבל? נבצע את הכל. C הופכת להיות A, ו-D הופך להיות B. נקבל את המטריצה המקדמים מורחבת AB. ועכשיו בואו נראה כמה פתרונות יש ל-AB הזו. בגלל שהמטריצות CD ו-AB שקולות שורה, זוכרים מה אמר המשפט שלנו? שאם CD ו-AB שקולות שורה, למערכות המתאימות AX שווה B, CX שווה D, אותו מספר פתרונות, אותו אוסף פתרונות, לא רק מספר פתרונות, אותו אוסף פתרונות. אבל מה האוסף של פתרונות ל-CD? ריק, אין כלום, אין פתרון. לכן גם ל-AB לא יהיה פתרון. מאחר ול-CX שווה ל-D אין פתרון, הרי שגם למערכת AX שווה ל-B אין פתרון. והנה הצלחנו למצוא B מתאים. לוקחים את A, מדרגים, בוחרים D שעבורו אין פתרון, וחוזרים חזרה ל-A בשביל למצוא את ה-B הנכון.
זהו, הנה הצלחנו להוכיח קיום עבור מטריצה כלשהי, שכל מה שאני צריכה שיקרה, שתתאפס שם שורה. זהו, עכשיו עוברים לסעיף השישי והאחרון. A מטריצה M על N, לא משנה מהו הסדר. אם לכל B, למערכת X שווה ל-B, יש פתרון, אז RA שווה ל-M. כלומר, לכל B, לא משנה מה תבחרו, תמיד יש פתרון. מה כתוב פה? RA שווה M. זוכרים מי זה M? מספר השורות. אז מה המשמעות? שאם תמיד יש פתרון, אבל תמיד לא יכולה להתאפס שורה במטריצה A. זה מה שכתוב כאן. לא משנה מה הסדר של A. אסור שתתאפס שורה. ושימו לב גם שכתוב פה לכל B. אנחנו יודעים שלמערכת הומוגנית תמיד יש פתרון. למערכת אי הומוגנית אנחנו לא יודעים מה קורה. אז כאן אמרו לי, לא משנה מה את בוחרת, את תמיד תצליחי לפתור. בואו נראה מה זה אומר. טענה נכונה. למה? את כל העבודה הקשה עשינו בסעיף ה', בואו תראו. אם נניח בשלילה שהטענה לא נכונה, מה זה אומר שהטענה לא נכונה? RA לא שווה ל-M. אם RA לא M, מה הוא יכול להיות? או גדול או קטן. אבל רגע, אנחנו יודעים שדרגה של מטריצה קטנה או שווה מהמינימום בין M ל-N. כלומר, לעולם דרגה של מטריצה לא תהיה יותר מאשר הסדר. לכן, אם הדרגה לא תהיה M, אין מנוס, היא חייבת להיות קטנה מ-M. אז אם הדרגה של A קטנה מ-M, אם הדרגה של A קטנה מ-M, מה ראינו בסעיף ה'? הסברנו שכשהדרגה קטנה מתאפסת שורה. לכן לפי סעיף ה' מתאפסת שורה, תמיד אפשר לבנות B, שונה מ-0, כך שלמערכת X שווה ל-B אין פתרון. סעיף ה' אמר, מתאפסת שורה, יש B, עבורו אין פתרון. רגע, אבל זה סותר לי את הנתון. הנתון אמר, לכל B יש פתרון, בחיים לא תמצאי מישהו שעבורו אין פתרון. אם תתאפס שורה, לפי סעיף ה' יש מישהו כזה, ולכן אסור שתתאפס שורה, כדי שסעיף ה' לא יכול לקום לתחייה בשאלה הזו. זהו, ולכן אין ברירה. חייב להיות שווה, לא יכול להיות קטן, לא יכול להיות גדול בלי קשר לשאלה. מה נשאר לנו? ש-RA חייב להיות שווה ל-M, ולכן הטענה אכן נכונה. זהו חברים, סיימנו, פתרנו 6 תרגילים מהסוג הזה, ויש עוד הרבה מאוד תרגילים. אבל הראינו דוגמאות לכמה מהתרגילים האלה, וזהו, בזה אנחנו מסיימים את פרק 3 של מערכת משוואות. בשיעור הבא נתחיל פרק חדש לגמרי. תודה רבה לכם.